שלום לכל המאזינים והמאזינות, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, מבינים נדל"ן מהשטח, בהנחיית ניב קרמי, שמאי מקרקעין. כל מה שמעניין בתחום הנדל"ן, שמאות מקרקעין, התחדשות עירונית וכל מה שביניהם. היום אנחנו הולכים לצלול לעולם מרתק ולעיתים גם מורכב של רכישת קרקע חקלאית. האם זו השקעה מבריקה, האם זו הזדמנות או הימור מסוכן? כדי לעשות לנו סדר, אירחנו היום את שמאי המקרקעין, עומר שילה. הוא מומחה בתחום הספציפי הזה ועורך חוות דעת תכנונית בתחום מדי יום. עומר, ברוך הבא. תודה רבה על ההזמנה, אני שמח להיות כאן. עומר היקר, קודם כל תודה שהגעת. תציג את עצמך ככה, במה אתה מתעסק בעצם ביום יום? אז עומר שילה, שמאי מקרקעין, כלכלן והנדסאי בניין, עורך מגוון רחב של שומות, בין היתר שומות שווי שוק, היטלי השבחה, ליווי דיירים וכו', ובעיקר מתמקד בתחום הקרקעות החקלאיות. מהמם. עומר, בוא נתחיל מהבסיס. למה בכלל אנשים רוצים להשקיע בקרקע חקלאית? אז ככה, היום אנחנו נתקלים מצב נתון שהדירות כבר מאוד מאוד יקרות, צריכים להביא הרבה כסף מהבית, עלויות המימון מאוד מאוד גבוהות, וברגע שאתה כבר, יש לך דירה אחת שהיא ברשותך, אז אתה מאבד את העניין של הפטורים, פטור ממס רכישה וכו', שאנחנו מדברים פה על פטור, על מס רכישה שהוא בשיעור של 8%, זה המון. ותחום הקרקעות החקלאיות הוא תחום ששוב... מה שיעור מס הרכישה בקרקעות חקלאיות? בקרקעות חקלאיות אנחנו מדברים על 6%. זה 6% משווי הקרקע בעצם, זה לא 8% משווי הדירה, כולל עלויות הבנייה וכולל כל הרווח היזמי. נכון, בדיוק. ה6% שאנחנו משלמים, זה 6% רק על מרכיב הקרקע. לכשבעזרת השם ישונה הייעוד ויוצאו היתרי בנייה, אנחנו לא נעשה השלמה של 6% על מרכיבי הבנייה. בדיוק. אנחנו מסיימים את המס הרכישה שלנו רק בהתחלה שהוא בשיעור 6% משווי הקרקע. הבנתי, מעולה. למה שבעצם אדם פרטי מהציבור הרחב בעצם ירצה, למה הוא מתעניין לרכוש בעצם קרקע חקלאית? כי קרקע חקלאית אנחנו רואים אותה בתור, שוב, קרקע חקלאית אנחנו פשוט שומעים, סליחה שאני קוטע, אנחנו פשוט שומעים את זה יום יום, אנשים יותר ויותר מתעניינים בזה, אנשים כבר די סולדים קצת משוק הדיור, הבינו שזה מאוד יקר, אין ביכולת שלהם, ופתאום אנחנו באמת רואים שאנשים ממש מתעניינים, יש נהירה לקרקעות החקלאיות האלה. נכון, התחום הפך להיות מאוד מאוד חם, זאת אלטרנטיבת השקעה מאוד מאוד טובה. שוב אני אומר, אנחנו עוד מעט ניסול לפרטים, שמה שצריך לבדוק וכו', אבל ברגע שיש השקעה של קרקע חקלאית, שהיא טובה, שיש לה ודאות תכנונית שהיא גבוהה, ולא מדובר על פרק זמן שהוא ארוך מדי, אז זה בהחלט אלטרנטיבה טובה ומאוד מאוד מומלץ, שוב, בהתאם למאפיינים של הקרקע, ואיש מקצוע שילווה את המשקיעים. תראה, אנחנו מכירים את זה מהתחום שלנו, כשאנחנו נסיים את כובע שמאי המקרקעין, אנחנו מדברים במה שנקרא בשפה השמאית, אנחנו יודעים להסתכל ממש וצוללים ממש לעומק. אנחנו יודעים שבעולם הנדל"ן אין בעצם ארוחות חינם, אוקיי? מה הם הסיכונים בעצם ברכישה הזו של קרקע חקלאית? שיש לא מעט אגב. נכון, ברשותך אני אתחיל בדוגמה שנתקלתי בה ממש מהחודש האחרון. היה לי לקוח שקנה 50 מטר קרקע באזור של עיר מרכזית במרכז הארץ, לא נציין שמות. לא רוצה לציין שמות בכוונה. והבטיחו לו ערים וגבעות, הבטיחו לו שיש שם בנייה רוויה, שהוא יקבל שם זכות ליחידת דיור. איך הם מבטיחים? מי מבטיח? המתכנן? עם מי הוא דיבר שיבטיחו דברים כאלה? אז יש את החברות המשווקות, אוקיי? עכשיו, יש חברות משווקות שהן מאוד מאוד טובות, אוקיי? מקצועיות, אומרות שמים את כל האמת על השולחן, אבל לצערי נתקלתי במצבים שיש גם חברות שהן משמיטים מידע מאוד מאוד חשוב, יוצאים בהצהרות עם אנשי מחירות שלהם, שהקרקע תופשר עוד 2 שבכלל אנחנו לא רואים שום צפי לתכנון שלא מתקדם אלא מתחיל. מאוד מזכיר לי את התוכניות מתאר הארציות האלה, שהם מסמנים שם למגורים איכשהו בעתיד, בעוד 30, 50, 70 שנה, אבל הקרקע כבר מאושרת לבנייה, על פי תוכנית מתאר ארצית. אז זו השאלה שצריך לשאול, על פי איזה תוכנית? כי יש לנו הרי את התמ"א 35, תמ"א 3/21 וכו', שהן באמת נותנות איזה צביעה של שטח, כלומר, היא אומרת האזור הזה והזה, הוא יהיה במרקם עירוני, סתם דוגמה. אוקיי, אבל שוב, זה לא תוכניות שאפשר להוציא מכוחם היתרי בנייה, זה משהו שהוא יכול להיות מאוד מאוד רחוק, וכדאי לבחון את התכנון היותר נקודתי, היותר פנימי של כל עיר ועיר. יש לנו בעצם ודאות אבל, שאנחנו רוכשים קרקע חקלאית. יש לנו בעצם ודאות, שאני יודע שבוודאות פה יופשר לבנייה, ולדעת גם את משך הזמן שזה קורה. יש מנעד של ודאות, אוקיי? יש קרקעות עם ודאות מאוד מאוד גבוהה. אצלנו בשמות קוראים לזה קרקעות ספקולטיביות, מבוססות ציפייה. נכון. זה מה שמכירים בקרקעות החקלאיות.
יש ציפייה הגיונית. אנחנו מבינים את זה בתור שמאים גם כשיש ציפייה הגיונית. אבל האם אני יכול לבוא לאדם פרטי ולהגיד לו, תקשיב, אני חותם לך פה, בעוד 5 שנים זה מופשר לבנייה? לא, אי אפשר לצאת בצורה כזאת. אנחנו לא נביאים, הנבואה ניתנה לשוטים. שיעור ראשון בשמאות, אנחנו לא נביאים. תמיד אנחנו בתור שמאים תמיד מעריכים מה שקורה עכשיו או מה שקרה בעבר, אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה שווה בעתיד, מתי התכנון באמת יתקדם. מה שכן, אנחנו השמאים, שוב, אני מדבר על שמאים שבאמת מתמקדים בתחום הזה של הקרקעות החקלאיות, יש לנו את הבדיקות שאנחנו יכולים לעשות, ללכת לוועדות המקומיות, לפתוח תוכניות שאנחנו יודעים שהן בהכנה, לקבל קצת אינפורמציה פנימית וכו'. לגבי מה קורה במתחמים שמשקיעים מעוניינים בהם. יש מגבלות תכנוניות כאלה שאתה נתקל בהם, כשאתה עושה חוות דעת תכנוניות. אתה יודע, הרי, מה זה חוות דעת תכנונית? זה מדובר בעובדות. אתה בודק תוכניות מתאר ארציות, תוכניות מתאר מחוזיות, מקומיות, אבל יש כל מיני משתנים בדרך שאתה עדיין יכול להגיד, למרות מה שכתוב בתוכנית, עדיין זה יכול להשתנות בשוק. כן. מה למשל? אז אנחנו מקדימים פה את המאוחר, רציתי סתם דוגמה לתת מקרה שקורה עם כל העניין של התמ"א 70. בתמ"א 70 אנחנו רואים שיש קו כחול, מי שלא יודע, תמ"א 70 אושרה במאי 25, ממש לפני 3 חודשים, והתוכנית הזאת, נכון שהיא נותנת לנו קו כחול, אבל לאו בהכרח שכל מה שיהיה בקו הכחול, הוא באמת ייכנס לעניין של תכנון עתידי של שינוי ייעוד. אנחנו רואים קווים כחולים שהם כוללים אזורי פיתוח, שזה האזור, מי שלא יודע, זה האזור שמסומן בצבע ורוד, ונותנים לנו זכויות בנייה נפחיות שאנחנו נדבר עליהן עוד מעט. כדי שהציבור יבין, כן. מה זה הקו הכחול הזה שאתה מדבר עליו? אז יש את תוכנית תמ"א 70, אוקיי? או כל תוכנית אחרת. יש לה תיחום, תסריט שמראה לנו איפה חלה הקרקע, איפה חלה התוכנית בעצם, על איזה גושים, על איזה חלקות וכו'. אוקיי. אז אנחנו... זאת אומרת, ככה אני יכול לדעת אם אני בתור בעל קרקע נמצא בפנים או מבחוץ לתוכנית. נכון, אבל נדייק את זה עוד יותר, יכול להיות שאתה תהיה בתוך הקו הכחול, ועדיין אתה לא תקבל זכויות בנייה. אוקיי, חוץ מהקו הכחול, איזה סיכונים בעצם אנחנו יכולים להתקל בהם? לדוגמה, נגיד, אני אתן לך דוגמה שעולה לי עכשיו בראש, מהעבודה שלנו, היטל השבחה, מס שבח, מיסוי, היטלים, אגרות, אנשים שהיטלי פיתוח, אנשים שלא מודעים להוצאות האלה וחושבים, אני קניתי בשקל, מכרתי ב100 שקלים, הרווחתי 99 שקל, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. כי על כל תוכנית שבשנה לנו את הייעוד, אנחנו צריכים לשלם על זה היטל השבחה, שהוא בשיעור של 50%. תחשוב, עכשיו הושבחת. אוקיי, קנית קרקע... תן דוגמה מספרית ככה שנבין. תן דוגמה מספרית, קנית קרקע 100 מטר ב-200,000 שקל, אושרה תוכנית שבעקבות ה-100 מטר האלה שקנית, קיבלת זכות ליחידת דיור. הזכות ליחידת דיור שווה 1,000,000 שקל. אם קנית את זה ב-200,000, ועכשיו השווי של הקרקע הזאת, הזכות הזאת היא 1,000,000 שקל, יהיה לך פה היטל השבחה של 400,000 שקל. זאת אומרת, הרווחתי בעצם מאותו כוח של אישור התוכנית, 800,000 שקלים. ברוטו. ומתוך זה, זה לא הכל שלי, 50%, הוועדה המקומית תדע להגיד לי, חביבי תעצור, תביא את החלק שלנו. נכון. כהיטל השבחה. מה זה בעצם היטל השבחה? למה שהם יגבו מאיתנו כסף? אז ככה, אז יש, הרי בסופו של דבר העיריות עובדות על להוציא תכנונים, והן מאמינות בעניין הזה של צדק חלוקתי. מה זה אומר? עשינו איזה מהלך, הושבחת בזכויות בנייה, 50% יישאר אצלך, 50% יעבור לוועדה המקומית לצורך פיתוחים. טובת הציבור. בדיוק, לטובת הציבור. הבנתי. כשאתה רוכש את הקרקע החקלאית, האם זה לא נחשב ככסף שהוא כלוא בעצם? זאת אומרת, שמתי עכשיו לדוגמה 200,000 שקלים, 400, 500, לא משנה כמה, כל הקרקע והמחיר שלה, שמתי והשקעתי בקרקע חקלאית. מה אני אעשה מחר? מחר אני צריך את הכסף הזה כי אני מחתן את הבן שלי. מה אני עושה עם הכסף? איך אני מחלץ אותו? אז שוב, הקרקע חקלאית זה מוצר שהוא שכיר. אני יכול בכל... כמו דירה? כמו דירה? לא. שוק, הקהל, שוב, נכון שהיום אנחנו רואים משהו שכאילו, משהו אחר שקורה. אנחנו רואים כל יום פונים לקוחות, קרקע חקלאית, זה נהיה... כי תחשוב שאמרנו שהדירה נהייתה כבדה כביכול לרוכשים, אז הם פונים לאלטרנטיבות אחרות, כמו הקרקעות החקלאיות. שם אנחנו נתקלים במצב שמי שרוצה למכור, יכול לבוא ולמכור את זה במתי שהוא רוצה, אין מניעה, אוקיי? ולגבי השלכות המיסויות, זה תלוי באיזה שלב הוא מוכר את הקרקע, נדון בזה בהמשך. אתה יודע, אני תמיד צוחק על זה, ואני אומר שאנחנו בכובע השמאי, תשאל אותי לפני כמה שנים, עסקה טובה, עסקה לא טובה, חקלאי חבר'ה, תתרחקו. ככה הייתי חושב, ממש, תתרחקו, זה מוקצה, עובדים עליכם בעיניים, אבל מה נתקלת בעצם בשנים האחרונות? ספר קצת על מקרים שנתקלת ואמרת, באמת, וואלה, אנשים הרוויחו פה. אז ככה, אני אשתף, אני כבר המון שנים מלווה
רוכשים שמתעניינים ברכישה של קרקעות חקלאיות, ועד לפני שנתיים אני יכול להגיד, הסטטיסטיקה אצלי הראתה ש90% מהפעמים, 90-95% מהפעמים, הורדתי את הלקוח מהעסקה. למה? כי גיליתי שלא אומרים את כל האמת, גיליתי שהמחיר שרוצים על הקרקע הוא מחיר שהוא מנופח, התיאוריה שזה הולך להתאשר עוד 2-3, אני לא רואה את זה בכלל באופק התכנוני, והייתי פוסל את זה. שוב, לא יצאתי בחיים בהצהרה, אל תתקרבו לקרקע חקלאית, זה תלוי. ופה מה נכנס? Game changer רציני, מבחינתי לפחות. אז אני יכול לתת דוגמה. אני לפני שנתיים, האמת פנה אליי קולגה, שמאי, ואמר לי שיש השקעה מאוד מאוד מעניינת בראשון לציון. הלכתי לחברה שמשווקת את הקרקעות שם, הייתי בפגישה, קיבלתי כמובן תקן 22, שזה מוצר שחייבים לקבל לפני שרוכשים קרקע חקלאית. הלכת כמשקיע, או הלכת עם משקיע שלך שרצה שתבחן עבור? כמשקיע. כמשקיע. היה לי כסף בצד. אתה כשמאי בא להשקיע בקרקע חקלאית. בא לשמוע, עוד לא להשקיע. אוקיי. קודם כל בא לשמוע. הגעתי לשם לפגישה, ראיתי את התקן 22, עשיתי את הבדיקות שלי בבית, לדעת על איזה קרקע מדובר, והבנתי שקרה פה איזה משהו. תמ"א 70 בזמנו עוד לא אושרה, אבל היא הייתה כבר בתכנון, אוקיי? היא כבר הופקדה וכו'. תמ"א 70 זה סלוגן, תמ"א 70, תמ"א 70, תמ"א 70. תכף נדבר ונסביר להם מה זה תמ"א 70. בדיוק. אנחנו נדבר על מה זה התוכנית הזאת ומה ההשלכות שלה, והזיתי את הפוטנציאל. אמרתי לאשתי, אשתי היא שונאת סיכון. אמרתי לה, רבי, תקשיבי, נראה לי מצאתי פה השקעה שיכולה להיות מעולה מבחינת הפוטנציאל שלה. מדהים. מפה לשם, קנינו שם את הקרקע, 100 מטר, באזור ה-260,000, 270,000 שקל ל-100 מטר. מה זה 100 מטר? אני קונה 100 מטר. מה אני מקבל? אני יודע, חשוב לי להסביר. אבל אני קונה 100 מטרים. בסוף מה, אני מקבל דירת 100 מטר? לא, אתה קונה חלק יחסי בקרקע, שהוא שווה ערך ל-100 מטר קרקע, 100 מטר בקרקע יש לך. אוקיי. ה-100 מטר האלה, כשניכנס לכל התכנון העתידי שאמור להיות, האיחוד וחלוקה, שזה האקט התכנוני שמעניין אותנו הרוכשים, אנחנו לא באמת נשאר עם 100 מטר בקרקע, אלא אנחנו נקבל זכות, יכול להיות זכות ליחידת דיור, יכול להיות זכות למשרדים, מסחר, אוקיי? ואנחנו בזמנו דיברו על המתחם הזה, שכל 100 מטר אמור להקנות זכות ל-1.6 יחידות דיור. אמרתי לרבית, תקשיבי, 260,000 שקל, זכות ליחידת דיור שם שווה למעלה מ1,000,000 שקל, בואי נלך על זה. כמובן בדקנו את העסקה וכו', הבאנו את כל הכסף שצריך, נכנסנו לעסקה. איזה מפחיד זה יותר כשאתה שמאי להיכנס לעסקה כזו, או בכלל לכל עסקה, כשאתה שמאי אתה בודק את עצמך 10 פעמים, זה מזכיר לי את העניין, שאתה רוצה להשקיע, אתה אומר לי, ניב, תבדוק אותי, אבל אתה שמאי, אתה יודע לעשות את זה לבד. ושאני רוצה להשקיע, אני אומר לך, עומר, תבדוק אותי, לראות שאנחנו לא טועים, כי אוי ואבוי, אם השמאי יתה. ברור. זה קטע מצחיק. תבין למה זה כזה חשוב עכשיו, העניין של הבדיקה הכפולה הזאת, כי בגלל שאני שמאי, פונים אליי הרבה לגבי ההשקעות, דברים מעניינים שמחפשים וכו'. אז פניתי למשפחה שלי. בוא נגיד, אני, משפחה, חברים, קולגות וכו', קנינו שם בערך איזה 3 דונם. גם שמאים? קולגות ושמאים? גם שמאים קנו שם, אוקיי? מדהים. באו, בחנו את זה, ולי זה נתן בסופו של דבר נחת רוח, כי אני רואה שעוד שמאי שבא ובודק את זה להשקעה עצמית שלו, זה נתן לי גם, אתה יודע, את השקט שלי להבין, אוקיי, אני פה, יש פה איזה משהו, לא שאני לא סומך על עצמי, אבל לקבל עוד איזה חיזוק מקולגה. כשבן אדם חזק נוסף משקיע איתך ביחד, אז אתה יודע שאתה לא נכנס לזה לבד, יש לך עוד אנשים חזקים איתך ביחד, אנשים שגם בדקו את עצמם, אז אתה קצת יותר רגוע מן הסתם. זה כמו סיור מוחות כזה גם היה, אתה מבין? דיברנו על זה, מה אתה אומר ככה, אם זה יהיה ככה, ממש חשבנו על כל התרחישים, הלכנו על ה-worst case, אבל עדיין ראינו שבוורסט קייס, יש פה אפשרות. תמיד הולכים תמיד הם פסימיים, השמיים. תמיד הולכים על הצד הנמוך, כדי לבדוק שבמידה ואני מרוויח, אתה יודע, הם לא מתייחסים אפילו לבונוסים. זאת אומרת, לדוגמה, אנחנו רואים את זה בתוכניות איחוד וחלוקה, לפעמים שמטרים מסוימים, נגיד כמו שאמרת, מקנים לנו זכות ליחידת דיור, אבל עוד קצת במסחר, עוד קצת אפילו אולי במשרדים, זה לא מעניין, כאילו זה לא שווה כסף. תמיד הולכים על המינימום, לא יחידת דיור, ואנשים אחרים אומרים לי, למה? אבל גם מגיע לך. נכון. יש לך גם משרדים וגם מסחר, זה לא מעניין אותם, כאילו תמיד השמאים הולכים על הצד היותר זהיר, אבל זה לא סתם על הצד היותר זהיר, כי הם ערים לכל הסיכונים שיש בעצם בשוק הזה. מפה אני רוצה גם לקחת אותך לעניין הסיכונים. אני עכשיו רוצה להשקיע בקרקע חקלאית, אם אני שמאי, אם אני לא שמאי, אגב, לא כל שמאי גם יודע בעצם לתכנן ולבדוק את התכנון של קרקע חקלאית. לדוגמה, יש שמאים שמתמחים בתחום הבנקים, יש שמאים שמתמחים בתחום ההפקעות, יש שמאים שמתמחים בתחום איחוד וחלוקה, כל מיני היטלי השבחה, לא חסר נושאים בעולם השמאות, הוא מנעד מאוד מאוד רחב. האם
לפנות לכל שמאי שהולך בעצם ולהגיד לו תבדוק לי? אז אתה יודע, זה לא כמו, בדיוק היום בבוקר קיבלתי שיחת טלפון מאיזה לקוח, שמעוניין, יש להם דירת ירושה, הם רוצים למכור אותה, הוא אומר לי, אבל אתה לא מהאזור, אמרתי לו, תקשיב, אני גר בגבעת שמואל, לא עשיתי כזה הרבה שומות בגבעת שמואל. אוקיי, עשיתי שומות, כן, אבל זה לא רואים את זה כאילו, שאני שמה שגבעת שמואל, בום, אני מפוצץ בעבודה רק בגבעת שמואל. אתה ספציפית מתעסק ממש בקרקעות החקלאיות. לזה אני רוצה להגיע. אתה מבין, עכשיו שמאי, אני חושב שמאי טוב נמדד בסופו של דבר, לא משנה איפה תזרוק אותו, מבחינת להעריך שווי של דירה פה או דירה שם, שמאי טוב, לא משנה איפה תזרוק אותו, ידע לעשות את השמאות בצורה הטובה ביותר. כולם מוכשרים לעשות את העבודה הזו. חד משמעית. יש כאלה שיותר מומחים והתמחו בהתמחות שלהם בעניין הזה, ויש כאלה שקצת פחות. נכון, אבל לגבי התחום של הקרקעות, אני חושב שזה קצת שונה. כי יש פה גם הרבה את הפן הזה של התכנון שצריך לבדוק אותו. ושאנחנו באים לבדוק קרקע, מה קרה אצלי בראשון לציון? הייתי צריך לצאת מהראש השמאי, כדי להבין שזו השקעה טובה. אוקיי? יש כאלה שמסתכלים על זה בתור פליפ מנייתי, דברים כאלה. אני ראיתי פה בסופו של דבר, הרי מה קורה? יש לנו דירה ראשונה, ברוך השם, הכל טוב ויפה. אתה רוצה גם לדאוג למה? לדור ההמשך שלך, לילדים. אז מה שאני עושה כאילו מאז, אני שם דוגמה מאז ראשון לציון, מזהה מתחמים שבאמת יש שם פוטנציאל בר מימוש, ולא רק בר מימוש, אלא בוודאות גבוהה וכמה שיותר קרוב להיום, ושותל שם, קונה פה, קונה שם. אתה עדיין משקיע, אתה ממש משקיע. אני עדיין משקיע, ברוך השם. אז אני מבין שהרווחת יפה בראשון לציון. אם אתה חוזר שנייה לראשון לציון, אז רק כדי לסבר את האוזן, קנינו שם ב-260-270 כי שמע שלא מרוויח לא ממשיך להשקיע באותו תחום, אז... קנינו שם באזור של ה-260-270 אלף שקל ל-100 מטר, והיום שם כבר מוכרים באזור ה-600-700 אלף שקל. כמה זמן? שנתיים. בתוך שנתיים? בתוך שנתיים. למה? מה קרה בשנתיים האלו? אז כאילו מה שצפינו שיקרה אז, באמת קרה לפני כמה חודשים, חברה תכנונית מאוד מאוד גדולה, שהיא זרוע ביצוע תכנונית של חברה ממשלתית, הכריזה על המתחם, מעבר לכך, זה המשיך לוותמ"ל, ותמ"ל לפני כמה חודשים הכריזה על המתחם, מה שמדהים זה, פתאום אתה רואה את הטבלה של הגושים והחלקות, אתה רואה גוש X, חלקה Y, אתה מתכוון שנכנסות לאותו קו כחול שדיברת עליו בהתחלה. אתה רואה אותך, זה כמו תעודת זהות, אתה פתאום רואה, הגוש חלקה הופך להיות התעודת זהות שלך, אתה פתאום רואה גוש חלקה, שאתה בפנים, וזה כבר הרגיע גם אותי, וגם את כל החבר'ה שהבאתי איתי. ומה, ככה בעצם המקפצות של המחיר קרו בגלל אותו שלבי תכנון? כן, בדיוק. הרי אנחנו יודעים שבקרקע חקלאית, ממה עולה ערך הנכס? הרי בסוף הכל זה היצע וביקוש. אבל כשאנחנו יודעים בקרקע חקלאית שהקרקע היא נשארת, אותו אדמת טרשים כרגע, עדיין לא בונים עליה, אבל כשיש לך יותר ודאות, זאת אומרת, יצאה עוד תוכנית שנתנה לך ודאות, ואחר כך עוד תוכנית, ואחר כך עוד תוכנית, וזה מתקדם, ואתה רואה שכבר העירייה בפנים. וזה, כמו שאמרת, הוכרז נגיד ותמ"ל, כשהוודאות פה עולה, למרות שעדיין יש בקרקע הזו קוצים, אתה אומר, אני כבר כנראה יודע שהולכים להפשיר פה, ומשך הזמן הוא מתקצר. נכון. מפה יש תעליות ערך. אני ממשיל את זה לדוגמה אחרת, לדוגמה בתחום ההתחדשות העירונית. בפינוי בינוי. הרי אתה הולך לדירה נגיד ותיקה, כמה השווי שלה היום? 1,200,000. מה קורה פתאום שאחוז החתימות עובר את הרוב, 67, מה קורה? אותו דירה, אותו דירת טרשים של פעם, אותו דבר, שום דבר לא השתנה, ואפילו היא קצת התיישנה אחרי שנתיים, אבל פתאום עכשיו השוק רוצה 1,700,000. למה? כי הוודאות, אני קורא לזה הסרגל התכנוני. יש את ההתחלה שבעצם אין לך ודאות, אחר כך מגיע בעצם עורך דין, מחתים, יש יזם, פתאום היזם הוציא טאבה, הטאבה התאשרה, מה קרה? שוב, הדירה היא אותו דירה ישנה, אבל בסרגל התכנוני בעצם הלכנו והתקדמנו קדימה, ופתאום המחיר, הוודאות עולה, ואז מה שקורה, המחיר קופץ בהתאמה. נכון. אז אני ממשיל את זה מאוד לעולם ההתחדשות עירונית, בפינוי בינוי זה אותו דבר, בקרקע חקלאית, ככל שהתכנון הולך ומתקדם קדימה, ככה בסרגל התכנוני, כמו שאני קורא לו, אז ככה בעצם המחיר עולה. אחלה מושג הסרגל התכנוני. זה בדיוק מה שקורה אצלנו. עכשיו, זה לא חייב לבוא לידי ביטוי, אתה חייב להבין שהשחקנים שונים בין התחדשות עירונית לבין קרקע חקלאית. התחדשות עירונית זה כמו שאמרת, היזם וכולי, עורך דין, החתמות. אצלנו... לא רק בזה, גם דירת מגורים קנית, בינתיים צריך לשפץ אותה, צריך לתחזק אותה, צריך להתעסק עם סוחרים. נכון. מצד שני, בקרקע חקלאית לא אוכלת ולא שותה. נכון. בינתיים הכסף שם עולה, אבל אין לך בעצם השקעה נוספת. אין לך הכנסה מניבה מהקרקע. אבל אנחנו רואים פה דוגמה חיה. אין לך משכנתה. אין לך משכנתה, עם ריבית של היום. בדיוק, אתה משכיב כסף, עכשיו להשכיב כסף זה נשמע מפחיד, אני לא מדבר עכשיו להשכיב כסף ל-20-30 שנה. גם במניה לי משכיב כסף. נכון, אבל... יכולה לעלות, יכולה לרדת. קרקעות לרוב, בשלב תכנוני כזה. ממה שאני ראיתי עד עכשיו, שוב, בקרקעות שאני בחנתי,
ולא רק בחנתי, וגם בקרקעות שאני השקעתי, ברוך השם רואים שהגרף הוא עולה. לא נתקלנו במצב של ירידה במחירים, יש ביקושים מאוד מאוד גבוהים לאזורים מסוימים בארץ, ובסופו של דבר, כמו שאמרת, ברגע שיש פה... איפה עוד השקעת? תן לנו קצת איזה מידע, איזה ג'וס. אוקיי, אז השקעתי גם בגבעת שמואל. העיקר אני לא חזק קצת בגבעת שמואל. מה זה? העיקר אני לא חזק בגבעת שמואל, הלאה. לא חזק בעניין של השומות, אבל כאילו, בעניין של הקרקעות אני פעיל שם. הייתה לנו עסקה ברחובות, אוקיי? אוקיי, איפה רחובות? מדרום לקפלן. בית חולים קפלן? נכון מאוד. אוקיי. גם שם, אגב, כל קרקע שאני מונה בפניכם פה, זה קרקעות שנמצאות על התוואי של המטרו, ושתמה 70 חלה שם. הבנו שאתה מבין על המטרו, ואתה מאמין במטרו. לא, בדיוק, אני את הביצים שלי, נגיד, שמתי בסל אחד שנקרא תמה 70, למה? כי אני מאוד מאוד מאמין בו, ואני בסופו של דבר גם רואה את הפירות שזה נושא. עכשיו, אנחנו רוצים בעצם, הציעו לנו קרקע חקלאית, אנחנו בעצם רוצים לבוא ולהשקיע בקרקע החקלאית הזו. תספר לי בעצם מה הסיכונים, ממה כדאי לי להיזהר קודם כל, בהתחלה. אז ככה, לראות דבר ראשון שקרקע חקלאית יש לה פוטנציאל תכנוני כמו שאמרנו. כי תמיד הנורות האדומות האלה נדלקות איכשהו. אז חכה, אני רוצה לחזור ברשותך לסיפור שלי עם הלקוח. הוא קנה 50 מטר ב-2018, אם אני לא טועה, לפי 7,000 שקל למטר. וואו. אוקיי? המון. אז. וואו. אז. והבטיחו לו שם, כמו שאמרתי, ערים וגבעות, אמרו שיש שם בנייה רוויה. 7 שנים אחרי, הוא פנה למשרד, אמר, תקשיב, אני רוצה לבדוק מה קורה מבחינת התכנון. זה הוא ועוד כמה רוכשים נכנסו שם בחתיכות קטנות. לא כל מה שצמוד גם לבנייה רוויה, חשוב לציין, יהיה בנייה רוויה. נכון מאוד. יכול להיות מופשר גם לדברים אחרים. וזה בדיוק הדוגמה שעכשיו אני רוצה לדבר עליה. אז דיברו שם על בנייה רוויה. אושרה תוכנית שנתנה שם בנייה של 4 צמודי קרקע. אני מדבר איתך על חלקה של 20 ומשהו דונם. כמה השתתפו בעסקה הזאת? איזה 15 אנשים, משהו כזה לפי דעתי. צריך להבין גם שזה גם שותפות, מושה בשפה המקצועית, אבל זה שותפות של כולנו בקרקע. נכון, כל אחד לפי החלק היחסי שלו. זה זכות בקרקע, לא ביחידה, כי תמיד אני שומע את החברות האלה, תקבל זכות ליחידת דיור, תקבל... אבל מה זה יחידת דיור? בסוף צריך לבנות את אותה יחידת דיור. נכון. זה לא היחידת דיור, זה בקרקע ליחידת דיור. בקרקע, בזכות עצמה, בזכות של היחידת דיור, וחרב עליו עולמו, אתה יודע. הוא חשב שהוא הולך לקבל פה דירה, בסופו של דבר הוא קיבל חלק יחסי מאוד מאוד קטן, כי שוב אני אומר, החלקה היא 20 דונם, מ4 צמודי קרקע. וואו. תחשב את זה, זה יוצא שהוא הפסיד פה המון המון כסף. לא שלא ירוויח, לא שהוא נשאר באיבן, הוא הפסיד פה המון המון כסף. אבל היום הרבה חברות בעצם נכנסו לשוק הזה, ומשווקות. מבינות בתחום, לא מבינות בתחום, משווקות את הקרקע ומבטיחות ערים וגבעות. ממה כדאי להיזהר ומה כדאי לבחון כבר בהתחלה? כבר שפונים אלינו. אז ככה, דבר ראשון, לבקש תקן 22. ושאתה עובר על תקן 22... מה זה תקן 22? אז סבבה. תקן 22 זה בעצם תקן שמאי שנועד להגן על הצרכן, על הלקוח קצה. ברגע שחברה משווקת קרקע ליותר משני אנשים, היא מחויבת להוציא תקן 22. התקן 22 נותן 2 מצבים. מצב ראשון, זה המצב הקיים בלי הפוטנציאל, בלי הספקולטיבי, ההנחה הספקולטיבית שישונה הייעוד. קרקע חקלאית היום לגידול תותים. יפה מאוד, בלי הפוטנציאל שלה. המצב השני, מצב ב', זה ההנחה הספקולטיבית. מה יקרה אם זה ככה? אם יאושר תוכנית, אם בסופו של דבר הצפיפות תעלה ל-30 יחידות דיור לדונם. אבל כל עוד זה ספקולטיבי, פה הדמיון יכול לפרוח למקומות. נכון מאוד, ופה המקום ששמאי מקרקעין, לבוא מצד הרוכשים, וללוות אותם בעסקה, אוקיי? ברגע שמשקיע רוצה להגיע ולרכוש קרקע חקלאית, אני לא אומר את זה בגדר המלצה, אני חושב שזו חובה להביא איתו איש מקצוע. חובה גם להמליץ לאותו אדם להביא איתו שמאי מקרקעין שיבחן את זה. שמי ימליץ, אבל? אחרי אותם חברות משווקות. אבל תחשוב שיש להם כבר מבחינתם שמאות, תקן 22 ששמאי מטעמם. אז למה שהם יגידו להם? צריך להבין שבעולם השמאות, אנחנו קוראים לזה המקצוע הכי מדויק בעולם. 1 ועוד 1 יכול להיות לפעמים גם שווה 2.1. זאת אומרת, שאם תיקח 2 שמאים, הם לא יגידו לך בדיוק אותו דבר. זה לא מקצוע מדויק, זה חוות דעת. גם כמו שיש חוות דעת תכנונית, חוות דעת משפטית, אתה יודע, אתה הולך היום לבית משפט. 2 עורכי דין, למדו באותו כיתה, שימו את אותו תואר בדיוק, שניהם יצאו. הוא אומר הוא זכאי, הוא אומר הוא אשם. למה? כי כל אחד מייצג את הלקוח שלו, זה ברור לנו.
גם בשמאות, אותו דבר, היטל השבחה. אחד אומר 1,000,000 שקל היטל השבחה, השני בא אומר, לא רק שהוא לא צריך לשלם היטל השבחה, הוא אפילו נפגע מכוח התוכנית הזו. כן. אוקיי? אנחנו מכירים את זה מעולה. אז כמו שאני אומר, זה לא המקצוע הכי מדויק בעולם, זה עניין של חוות דעת. אוקיי? עכשיו, כשאתה אומר תקן 22, זה, אגב, זה תקן שמאים מספר 22, כן. יש לנו גם את התקינה ואת התורה שלנו בתור שמאים, שאנחנו חייבים לפעול על פיה, וגם כשעושים תקן 22, המצב ב', ההנחות הספקולטיביות, יש חברות שהן יותר שמרניות, אנחנו מכירים את זה. נכון. יש חברות שאנחנו לפעמים קוראים תקן 22, אתה אומר, וואלה, כל הכבוד, הם הלכו פה לצורה שמרנית, מה שנקרא, כל השאר זה בונוס. אבל מצד שני, יש חברות שהדמיון עולה על כל המציאות, הפליגו פה למחוזות אחרים. חד משמעית. השמאי שם אמר, נכון, לפעמים רושמים בקטן, על פי הנחיית מזמין חוות הדעת. אבל מה הוא הנחה אותך? זה ברוך השם חלומות, מפה התאילנד. איך אנחנו יודעים לזהות את הדברים האלה? אז כמו שאמרתי, להביא שמאי מקרקעין מטעמך, שיבחן את זה, מישהו שהוא מבין בקרקעות, שמבין בתכנון. איך קודם כל אני יודע שהחברה שהלכתי אליה, קודם כל היא בכלל אמינה. עוד לפני שראיתי את השמאות, פנה אליי עכשיו, לא יודע, יוסי, אמר לי, היי, אני מחברת ככה וככה, בוא תקנה קרקע חקלאית. למה בכלל שאני אקדיש לו זמן? נכון שהוא יראה לי אחר כך את השמאות ונבחן, אבל למה שאני אקדיש לו זמן? איך אני יודע מי הוא, מה הוא? אין ספור חברות, אני כל יום שומע על חברה אחרת. נכון, בסופו של דבר, אתה יודע, זה גם נובע מהמלצות, וקצת לקרוא עליהם באינטרנט, יכול להיות אפילו חברות שכבר הגיעו למצב שהופשרה קרקע, והם עובדים על התכנון, צריך לראות ממה מורכבת החברה, מי האנשי המקצוע שיש להם, יש להם פתאום, סתם דוגמה, איזה חברה, שיש שם... זאת אומרת, מי משווק את אותם קרקעות? נכון, אני אומר, אם יש בחברה שמשווקת, גם אתה יודע, אתה רואה אנשים שיש שם, שהם שמאי מקרקעין, שזה, תקשיב, שמאי מקרקעין זה פשוט איש מקצוע שהוא חייב להיות שם בקודקוד, אתה מבין? הכל נופל ונשען עליו בסופו של דבר. על החוות דעת שלו. על החוות דעת שלו. אז פה אנחנו צריכים לראות שבאמת שיש פה חברה שהיא רצינית, עם המלצות, לקרוא אפילו, לשאול אותם, אוקיי, מה קידמתם? אבל תראה, היום בעולם הדיגיטל, אנחנו יודעים את זה. קל מאוד לשקף, אני מקצוען, אוקיי? מה שרואים מפה לא רואים משם, זאת אומרת, אני מכיר לא מעט חברות כאלה, לא רק בתחום של הקרקעות החקלאיות, שבחוץ הכל נוצץ, הכל זהב, הרבה יח"צ ויחסי ציבור, אבל בפועל, בפנים, הכל רקוב. אז אני רוצה להגיד לך דוגמה בקשר לזה. הלכתי להתעניין באיזה קרקע, בחברה מאוד מאוד גדולה, אוקיי, בתור רוכש, באתי בתור רוכש. להתעניין בקרקע... הזדהית שאתה שמאי? כן, הזדהיתי שאני שמאי. הגעתי למשרדים מדהימים, באמת, מפוארים. אתה אומר, וואלה, אם אני חותם עם חברה כזאת. רק בגלל זה בא לי לחתום. בדיוק, רק בגלל השם ובגלל, אתה יודע, אתה רואה את הרמת פאר, אתה רואה יוקרה. ונכנסתי לשיחת מחירה, ואני חייב להגיד לך שהתאכזבתי ברמות. למה? למה? כי לבחור שהיה מולי, שניסה למכור לי את הקרקע, הוא בא פותח גוב, לקח לו רבע שעה למצוא את הגוש חלקה. אתה לא מגיע מוכן לפגישה. אני שואל אותך, אוקיי, מבחינתכם, מה צפיפות יחידות דיור, שאם אני סתם דוגמה קונה 100 מטר או דונם, כמה צפיפות יחידות דיור, מה הספקולציה שלכם לגבי העניין הזה? גמגומים, דברים כאלה. חברה מוכרת בתחום? במה? בשיווק קרקעות? במה היא מוכרת? חברה מאוד מוכרת, עזוב. חברה מאוד מאוד מוכרת, שמתעסקת רק בשיווק קרקעות או גם? לא, לא רק בשיווק קרקעות, גם בבנייה וכו'. וואלה, אוקיי. כן. קצת מצחיק, אתה יודע, צריך בסוף לשים... אבל, יחד עם זאת, עדיין קנו מהם המון. עכשיו, אני לא אומר שהקרקע לא טובה. אוקיי, אני לא אומר שהקרקע לא טובה. אבל... גם כשאתה משווק משהו בפוקס, לפעמים הפוקס יכול ליפול על משהו טוב. נכון, והם החתימו שם, ובאמת מכרו הרבה שטח שם. אוקיי, והבטיחו לנו. באנו לקנות את הקרקע, יום אחד יקום פה מגדלים כאלה ואחרים. למה? כי אנחנו יודעים, כי יש לנו משרדים כאלה מפוארים. איך אני יודע האמת שקר? אני ציבור פשוט, איך אני יודע האמת השקר? מבחינת מה? מבחינת הזכויות שאתה מדבר עליהן? עוד לפני החוות דעת התכנונית. הוא מבטיח לי שיהיה פה בניין. איך אני יכול לדעת שהוא דובר אמת? אז שוב, לבקש לראות תוכניות, על מה אתה נשען, שאתה בא למכור איזה משהו, חייב להישען על... אני שוב חוזר, אני בכוונה שואל את זה, כי אני שוב חוזר לאותה דוגמה שאמרתי. תמ"א 35, לדוגמה, זו תוכנית מתאר ארצית, שהיא הגדירה אותי עכשיו אזור לפיתוח עירוני, סתם לצורך העניין. ויש חברות שמגדירות את זה בחטא גדול. קרקע מאושרת לבנייה. מאושרת לבנייה על בסיס מה? אז האם הוא אמר אמת? אמר אמת. על פי טעמה היא במרקם עירוני, נכון, היא בפיתוח עירוני. נכון. אבל האם הוא אמר אמת בעניין הזה של היא כבר מאושרת לבנייה? לא. למה? אבל זה משחק מילים. יש מאושרת לבנייה, יש זמינה לבנייה. בדיוק. יש הבדל. האדם הפשוט לא יודע להבדיל בין מאושרת לבין זמינה.
אבל אתה לא תוכל להוציא היתרים מכוח התוכנית הזאת. אתה יודע את זה כשמיים. נכון, נכון. אבל אנחנו כציבור פשוט לא יודעים. יש משחק מילים בסופו של דבר, שאני נתקל בזה לא מעט, שחברות משווקות. בדיוק הניואנס הקטן הזה, מאושר לבנייה, זמין לבנייה, אוקיי? בגלל זה אני אומר שוב, שברגע שיש שמאי מקרקעין שמלווה, הוא יודע כבר לבדוק את כל הדברים. אני עכשיו יודע שאני יושב בחברה, כמו שאתה אומר, בטח ובטח שהמשרדים כאלה מפוארים, כנראה שיש עליהם, אתה יודע, מכיר את המושג, כנראה שיש עליהם. כן. ואני יושב שם, ואני שומע בתור אדם שלא מבין, שבה יש לי קצת כסף בצד. מה שנקרא, הרווחתי קצת מהחתונה, אתה יודע, למרות שהיום הבנתי שהמחירים כבר, כן. כבר אתה כבר מתחיל בהפסד, אבל אני אומר, יש לי קצת כסף בצד, חסכתי קצת, אתה יודע, הייתי במילואים, חסכתי קצת בצד, בא לי להשקיע את הכסף הזה בקרקע. הלכתי, ראיתי את החברה מטורפת, כמו שאתה אומר, ואומרים לי מאושרת לבנייה. מה אני אומר? אם אדם כזה רציני, בחברה כזו רצינית, שהיא כבר מוכרת, בא ואומר לי מאושרת לבנייה, אחי, וואו, תן לי להשקיע, למה לא? אז זה העניין, לא כל הנוצץ זהב, אוקיי? עכשיו, אתה יודע שהוא לא ישקר לך, כי יש שם לחברה. עכשיו, אני בא להדגיש פה, שלא תמיד הוא משקר, הוא אומר אמת, אבל האמת הזו, היא משתמעת לשתי פנים. נכון מאוד. המאושרת, הזמינה לבנייה, מחר אני יכול לבוא להוציא היתר ולבנות? לא, היא לא זמינה לבנייה. האם היא מאושרת ליום אחד שיבנו פה? כנראה. אני רוצה לתת עוד דוגמה ברשותך. כן. דוגמאות זה טוב, אנחנו לא רוצים לשמוע דוגמאות. במתחם מסוים שאני מושקע שם, ראיתי דף שיווק של חברה מסוימת, ובציר הזמן, כמו שאמרת, הסרגל התכנוני, הופיע שם מה עברנו, ואיפה אנחנו נמצאים כיום. אז היה שם אישור תוכנית נקודתית, או איזה משהו כזה, ואני מושקע שם. צריך לדייק במילים, אנחנו לא באישור תוכנית נקודתית, עובדים, נכון, עובדים עכשיו על להוציא שם תוכנית מפורטת, שכוללת טבלאות איחוד וחלוקה וכו', אבל שוב, מה שאני אומר זה דבר כזה. אני לא חושב שהציבור מבין מה ההבדל בין התוכניות. תן רגע, זה בריף קצר, מה ההבדל בין התוכניות בשפה הכי פשוטה שיבינו. אני רוצה לעשות את ההפרדה בין תוכנית, כמו שאמרת, תמ"א 35, שהיא מאושרת לבנייה, מה זה תמ"א? כולם מכירים תמ"א 38, תוכנית מתאר ארצית. תוכנית מתאר ארצית, אוקיי. תוכנית מתאר ארצית, שהיא מסווגת אזור מסוים בתור מרקם עירוני, פיתוח עירוני, לבין תוכנית מפורטת, שמכוחה אפשר להוציא היתרי בנייה. מה ההבדל ביניהם? תמ"א 35 צבעה אותי, אנחנו יודעים כאילו, זה כמו איזה חזון כזה, מתישהו יפתחו שמה. מתי? אם נחליט לבנות זה יהיה פה. נכון, אבל אין עניין של לוחות זמנים. אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח, אנחנו לא יודעים מה יהיה שם הצפיפות יחידות דיור, מה יהיה הרחק שעוד מעט כבר נדבר עליו, כי היום אנחנו כבר מדברים במושגים של רחק. אין ודאות תכנונית כאילו, יש ודאות לגבי זה שמתישהו זה יקרה, כל השאר זה לוט בערפל. בשונה מזה, תוכנית מפורטת, אתה מקבל את כל האינפורמציה. היית 100 מטר בקרקע, קיבלת זכות לשתי יחידות דיור, ממש יופיע שם, בתוכנית המפורטת היא גם תכלול הרי טבלאות איחוד וחלוקה. איזה מגרש, איזה שטח. בדיוק, רואים כמה אתה היית שווה, וכמה איזה הקצה אתה תקבל. אוקיי, לא נדבר עכשיו על כל העניין שצריך להיות שווי יחסי נכנס, כמו שווי יחסי יוצא כמו שווי יחסי נכנס, לא נדבר על זה. זאת אומרת שאני צריך להיות מאוזן איתך אם נכנסתי כמוך. אם נכנסנו 100 מטר כל אחד מאיתנו בקרקע. החלק המקצועי של השמיים. יפה, זה בחלק המקצועי, אני לא רוצה גם להעמיס פה על הצופים. נעזוב את זה שנייה בצד, אבל אני יודע בתוכנית מפורטת כמה הייתי שווה, שנכנסתי, אוקיי? שם דוגמה, אם אני ואתה כל אחד מחזיקים ב-100 מטר, חקלאי, נטו, ואני רוצה גם אחרי זה שנדבר על העניין של ברוטו נטו, אם אנחנו מחזיקים 100 מטר נטו חקלאי, אני ואתה, באותו חלקה, אין מצב שאתה תקבל יותר ממני, במצב היוצא. כלומר, אם אני מקבל זכות לדירה של 5 חדרים בגודל 125 מטר, כנ"ל גם ניב. יכול להיות מצב כזה, אבל אנחנו נצטרך לעשות בינינו תשלומי איזון. נכון, אבל אנחנו נמנעים מהתשלומי איזון. אנחנו רואים כבר שזה משהו שפחות קורה, העניין של תשלומי האיזון, כל העניין של העברות הכספים בין בעלי זכויות בקרקע, ועדה מקומית וכו'. אנחנו מדברים עכשיו בקונסטלציה שבאמת אין תשלומי איזון. ואם אנחנו באים להשקיע בקרקע, היא נראית לנו מאוד מאוד טוב, אבל אתה כשמאי רואה שאין שם בעצם אופק תכנוני. יכול להיות, לדוגמה, זה צבוע במרקם עירוני בתמ"א 35, בתוכנית המתאר הארצית הגבוהה הזו, אבל אתה לא רואה בעצם אופק תכנוני, אתה לא רואה בעצם גופים גדולים שבאו והתחילו לתכנן, התחילו להניע שם מה שנקרא את האופניים. אז מה היית ממליץ ללקוח שאתה רואה דבר כזה?
תקשיב, הכל בסופו של דבר עניין של מחיר. אם אנשים, סתם דוגמה, מחפשים השקעות בקצת כסף, ואם אומרים, אין לי בעיה עכשיו להשקיע פה כסף, 100, 150, 200 אלף שקל, עוד 20 שנה אין לי בעיה. יש כאלה, יש לי לקוח, שקנה 25 דונם בצפון, לפני 20 שנה, לפי $2,000 לדונם, קיבל הקצאה, הוא שרה כבר תוכנית, תמל, כן? קיבל הקצאה של 99 יחידות דיור. שזה לא נורמלי. אתה מבין? עכשיו, לא היה שם את האופק, כמו התוכניות המפורטות שאנחנו מדברים עליהן. היה שם הקרקע, מרקם עירוני, או משהו שהוא צמוד דופן. זרע אמר יום אחד אולי יצר. אבל מה קורה עם אותם אנשים שישקיעו את זה ובסוף אז שוב, צמחו קוצים? בדיוק, אז צריך לדעת שוב איפה להשקיע, לנסות לזהות את הפוטנציאל. דיברת מקודם על זה שצריך להיות צמוד דופן, נכון? בדרך כלל אנחנו רואים שאזורים שהם צמודי דופן, כלומר שהם קרובים לאזורים שהם מבונים, וכנראה שזה האזור שילך להתפתח. אבל שוב, הכל עניין של מחיר לעומת תכנון. זה גבול מאוד מאוד דק ומסוכן. נכון. אני רוצה להסביר למה. כשיש קרקע חקלאית שהיא צמודה דופן למגורים, לא בהכרח שגם פה יבנו מגורים. למה אני אומר את זה? כי יש את העניין של הקרקע המוכרזת. היא מוכרזת כחקלאית, אוקיי? עכשיו, יש חקלאי מוכרז וחקלאי לא מוכרז. לפעמים האנשים אומרים לי, תקשיב, הציעו לי לקנות קרקע, היא צמודה מאוד לעיר מרכזית בארץ, שלא נציין את שמה, אם יפשירו פה. בבדיקה פשוטה, אני מגלה בכלל שזה חלקה ג' של נחלה. אוי ואבוי. על מה אתה מדבר? כן. קודם כל, זכות קניינית של רמי, שלא נדבר על זה. נכון. אבל חלקה ג' בנחלה החקלאית, זכות משותפת לכל המושב לרוב. לא קשור אליך. לא קשור אליך. אתה גם קונה פה, אתה הופך להיות חוכר מתחת רמי, תגדל אולי קצת תותים, אבל מפה, אולי תזכור את הקרקע מאותו בעל נחלה, אבל מפה ועד יבנו בנייה רבויה, נכון שהיא צמודה דופן לאיזה עיר גדולה, אבל זה שייך למושב, זה לא קשור, אוקיי? אנחנו מדברים על קרקעות חקלאיות, אם כבר צמודות דופן למגורים, בערים שאתה יודע, כשאותו עיר הולכת להפשיר את הקרקע, שהיא כבר עושה פעולות תכנוניות בקרקע, זה אולי מתחיל טיפה לקרוץ לנו. נכון. אז שוב, כמו שאמרת, יש פה המון שלביות, שגם איתה הערכים של הקרקע בסופו של דבר עולים. מה מעניין אותי בעצם גודל החלקה? מה הרישום בטאבו? בואו, אם אנחנו מדברים על נסח טאבו, גם נקודה שמאוד מאוד חשוב להבהיר, שאנחנו באים לרכוש קרקע, לשים לב, שמי שאנחנו מתנהלים מולו, אוקיי, בין אם זה הסכם אופציה, בין אם זה כביכול מול בעל קרקע, מול החברה משווקת, או מול בעל קרקע וכו', צריך לשים לב שהרישום הוא בזכות בעלות, כלומר שאין פה חכירה. גם אני, שאני בא לרכוש קרקע, ואני בודק קרקע או בוחן קרקע ללקוחות, דבר ראשון, תגיד לי מי הלקוח קצה, ממי אני קונה, אוקיי? זה דבר ראשון שצריך לשים לב אליו. ממי אפשר לקנות בעצם קרקע כזו? אפשר מרשות מקרקעי ישראל, אוקיי? מישהו שמחזיק בזכות חכירה מרשות מקרקעי ישראל, שזה מבחינתי לא בא בחשבון. למה? כי יש סעיף השווה, סעיף 15, שאם זה משתנה הייעוד, רשות מקרקעי ישראל יכולה לקחת את זה אליהם ולשלם פיצויים שהם מאוד מאוד נמוכים. או בעל קרקע פרטי. יש הרבה אנשים שירשו קרקעות. אוקיי, כמו הדוגמה שהבאתי לך עם הלקוח שלי שבצפון קנה 25 דונם, שאתה יודע, פשוט ירשו קרקע, לא יודעים מה יהיה איתם, ומוכרים את זה. אתה יודע, שבוע ששאלו אותי, וגם אז דיברתי איתך על זה, אמרו לי, ניב, אבל אמרת קרקע פרטית. ואז שאלו אותי, אבל זה לא רק פרטי, זה פרטי, אבל אני רואה שהבעלים גם באותה חלקה, זה רשות מקרקעי ישראל, ואמרת רשות מקרקעי ישראל לא לקנות מהם. איך זה משפיע עליי? מה ההבדל? תעשה הפרדה. ואתה מרים לי פה להנחתה, כי יש לי איזה משהו בקשר לזה. מקרה כזה שאני בעצמי מושקע. אתה צריך לראות ממי אתה קונה את הקרקע. אוקיי? לזה אני מתכוון. אם מישהו בא למכור, סתם דוגמה, זכות חכירה של קרקע חקלאית, אותי פחות מעניין. אבל... יכולים לעשות עסקה כזו, פחות מעניין. אני לא אמרתי שאין מניעה. אמרתי מבחינת פוטנציאל, מבחינתי, איך שאני רואה את הדברים. לא רלוונטי. אבל אם יש לך בחלקה, שאתה מוציא נסח טאבו, אתה רואה שיש לך חלקה, סתם דוגמה של 3 דונם, ופתאום אתה רואה קק"ל או רשות מקרקעי ישראל מחזיקים בחלק מהשטח, זה מעניין. למה זה מעניין? למה? כי יכול להיווצר מצב, וזה מה שקורה במצב אצלי, בהשקעה שלי, אני יודע שרשות מקרקעי ישראל מקדמת שם תכנון. אז מה אתה רוצה לעשות? אז אני כאילו תופס לה בזנב, ורץ איתה עכשיו את כל המסע הזה. כאילו עושה את הדרך ואתה ניסח אחריה. בדיוק, מדהים. זה טקטיקה מטורפת. חד משמעית. זה גם משהו שחשוב לדעת. צריך לזהות איפה באמת רשות מקרקעי ישראל נמצאת, ולא רק שהיא נמצאת, גם האם היא מקדמת. בגלל שיש לך את שני הדברים האלה, אני חושב שזה פוטנציאל טוב להשקעה. מעולה. עכשיו, נגיד אמרו לי, ניב בוא תקנה 100 מטרים, סתם דוגמה, או 50 מטרים ב-500,000 שקל, בחנתי את העסקה,
נראה לי מעולה, הכל טוב. במה זה מסתכם? רק פה. איזה הוצאות נלוות יש לי בעצם בקרקע? אז ככה. הרי דירה אנחנו יודעים, יש לנו את הפטור הראשון של דירה יחידה וכדומה. מה קורה? אצלנו בקרקע חקלאית, זה מה שאני רואה בחברות שמשווקות, ומה שאני עשיתי, סתם דוגמה, בראשון לציון שרכשתי, אז יש דבר ראשון את ההוצאה הראשונית, שזה הוצאות המשפטיות, ממנים עורך דין, שהוא בעצם... כמו כל עסקת מקרקעין שעדיף, כן. בדיוק, שדואג לרישום בטאבו, דואג לפתוח חשבון נאמנות שהכספים יעברו לשם, ולא ישירות לחברה. אז זה סכום סמלי של משהו שנע בין 7 ל-10,000 שקל פלוס מע"מ, שוב, ממה שאני נתקלתי בו. לאחר מכן יש את העניין של... אני רוצה להוסיף על זה משהו. כן. כמו שלא כל שמאי מתעסק בזה, יכול להבין בזה, אם הוא התמחה בזה והכל, ואנחנו בסוף מוכשרים בלימודים שלנו להבין בזה, אבל אנחנו צריכים להתמחות בזה כמובן, כמו כל תחום. זה כמו שאתה מסיים לימודי רפואה, התמחית בעיניים, אז כנראה שאתה פחות מבין בלב, כן? אבל אחיה אתה עדיין תדע לעשות, אבל אתה צריך להתמחות בזה. איך לבחור עורך דין שייעץ לנו בתחום הזה? כי, אתה יודע, יש עורך דין לדוגמה שהוא מתעסק בחוזה מחר לדירות. עכשיו אתה לוקח אותו לעולם של אופציות, כן, כן. הוא לא מבין בזה, הוא לא התמחה בזה. לא בהכרח, אנחנו לא יודעים אם הוא לא מבין בזה. אבל אני מכיר אותו, הוא מהמשפחה שלי, אני סומך עליו, בן אדם זהב, טהור, הכל בסדר, אבל הוא לא התעסק מעולם בקרקע חקלאית, אבל אני אגיד לך למה אני אומר את זה. כן. כי עורך דין לרוב כמה לוקח? 0.5% פלוס מע"מ, סדר גודל, לדוגמה. עכשיו, אתה מדבר איתו על עסקה של דירה 3 מיליון שקלים. 0.5%, יש לו בשר. אוקיי, אז הוא אומר לך, וואלה, הכל טוב, יש פה בשר, אני מלווה אותך בדירה, גם הוא שוחה בשוק הזה. כן. עכשיו אתה לוקח אותו לעולם החקלאי, הוא לא מבין. אני בתור עורך דין, מה הייתי חושב לעשות? אני נכנס רגע בנעליהם. ואתה אומר, אני לא מבין בתחום החקלאי. אני מבין בדירות. עכשיו לבוא ולחקור תחום וללמוד אותו מאפס וזה, ואז בשביל מה? בשביל עסקה של 500,000 שקל, שמתוכה ניקח 0.5%, ושלמו לי זה 2,000-3,000 שקל, לא שווה לי ללמוד בכלל. אז אוטומטית, אולי אותו עורך דין יכול לבוא ולהגיד לך, עזוב, חקלאי תתרחק, מה פתאום, זה עסקה לא טובה, ואנחנו מקשיבים לעורכי הדין שלנו, אנחנו, אוי ואבוי, העורך דין אמר לי זה לא טוב, אז אני מתרחק מזה. אני רוצה להגיד לך. אבל לפעמים אנשים מתרחקים מעסקאות שהן מטורפות, הן בוננזה מטורפת, יכלו להקפיץ, כמו שאתה אומר, ראשון לציון, יכלו להקפיץ פה. זה בדיוק מה שהיה לי, בראשון לציון הבאתי את המסמכים לעורך דין, אומר לי, תקשיב, המלצה שלי, לא להיכנס לזה. למה? למה לא להיכנס לזה? הוא לא מבין תכנון, הוא לא קרא תכנון. בדיוק, אני שמע, אני מסתכל כלכלי. אוקיי, אני מסתכל גם כלכלי, אני בוחן את העסקה, אני רואה את הפוטנציאל. למה לא להיכנס? כי זה כבד עליך? מה שבסוף אמרתי לו, הוא הוציא לי פשוט... בסוף הוא בעל עסק, אתה יודע, זה כלכלי בשבילו. נכון, אבל עדיין צריך גם, אתה יודע, שקיפות. אם מישהו יפנה אליי למשהו שאני לא מתעסק בו... עדיף להגיד, אני לא יודע. לא אגיד לו, אפילו, בדיוק, לא מתעסק. אוקיי? כל אחד צריך לדעת את הגבולות גזרה שלו בסופו של דבר. מה שהוא כן עשה בסופו של דבר, הוא לפחות הוציא לי מסמך עם הערות לחברה שמשווקת, והם יישמו את הערות האלה בחוזים, והכל היה טוב, אבל להגיד לי לא להיכנס, תשאיר את ההחלטה לי, אל תגיד לי כלכלי, לא כלכלי. בדיוק, כי לא כלכלי לא, אז כנראה גם לא כלכלי לך. בדיוק, בדיוק, תעשה את ההפרדה. עכשיו פנינו כבר לעורך דין שקודם כל, כמו שאנחנו אומרים, מבין בתחום הזה. כן. איזה עוד טיפים יכולים ממך בעצם לעזור לאותו משקיע, כדי לקבל את ההחלטה המושכלת הזאת, אם להשקיע או לא? אז כמו שאמרנו, אני מתכוון לאיך למזער את הסיכונים בעצם. כל הרזומה שצריך לבדוק באמת על החברה עצמה שמשווקת, ושמאי מקרקעין, כבר דיברנו על זה, זה must. דבר מאוד מאוד נוסף שצריך לשים לב אליו, זה האם יש הסכם שיתוף. נקודה שהיא סופר חשובה. גילוי נאות, אני כל עסקת קרקע שנכנסתי אליה, נכנסתי עם הסכם שיתוף. אין דבר כזה שאני נכנס ומכניס איתי משפחה, חברים ודברים כאלה. למה להיות כבול למישהו? אני יודע למה, תסביר. למה להיות כבול בעצם לעוד אנשים? זה לא כבול, בעצם למה להתאגד יחד עם עוד אנשים, במקום להיות לבד ואדון לעצמי? אז בואו נדבר על זה בשני מישורים. במישור השמאי, ברגע שאני נכנס עם הסכם שיתוף, כך שם דוגמת דונם, אוקיי? שיש שם 20 בעלים, כל אחד נגיד מחזיק 50 מטר. נכנסנו בהסכם שיתוף, אוקיי? מסתכלים עלינו כאילו אנחנו אישות אחת. לעומת זאת, כך דונם, גם 20 בעלים בלי הסכם שיתוף. אתה מסכים איתי שיש חיכוך יותר, במצב שיש 20 אנשים, כל אחד עם דעה שונה, לעומת אישות אחת של הסכם שיתוף, שיש שם נציגות, שהם מקבלים החלטות שהיא לטובת, כמובן שלטובת החברה, אוקיי? לטובת הקבוצה. אז בסופו של דבר גם זה מתורגם בערכים כספיים, אוקיי? כי יש הרי את מרכיב המושה, נכון? מרכיב הזמן, מרכיב המושה, כן, אנחנו נביא את זה ביחד, את העניין של התחייה והמושה, אבל ברגע שאנחנו מאוגדים, מרכיב המושה, מה קורה לו? הוא נשחק. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? נו. אנחנו רואים את זה הרבה בעולם ההתחדשות עירונית, אנחנו מלווים הרבה דיירים בהתחדשות עירונית, ואני רואה את זה, מה ההבדל בין הפרויקטים?
יש פרויקטים, הרי מה זה עולם התחדשות עירונית? אתה בא, הולך עכשיו, מתאגד בתור דייר, ממנה יזם, ועושה מעין עסקת קומבינציה כזה, אנחנו הדיירים מביאים את הקרקע, ובא אותו יזם, נותן את שירותי הבנייה, וככה נולד בעצם פרויקט חדש. יש את הפרויקטים שאתה רואה את אותו אדון שפתאום קופץ לך, לא יהיה פה פרויקט אם אני לא מקבל את הפנטהאוז, ואתה אומר לו, תקשיב, אדון, יש לך את השכן שלך, אתם בדיוק אותה דירה, למה שאתה תקבל, אין פרויקט אם אני לא מקבל את הפנטהאוז, תוקע את כל השכנים והחברים שלו שנים קדימה, כי הוא עכשיו, אז איפשהו סרבן כבר לא חוקי, אבל עכשיו הוא מושך את כולם עכשיו לבתי משפט על כלום ושום דבר. לעומת זאת, אתה רואה את הפרויקטים שכולם מאוגדים, וההחלטה היא על בסיס נציגות מסוימת, שמקבלת את ההחלטות הנכונות עבורם, יחד עם אנשי מקצוע שצמודים אליהם, הפרויקט רץ הרבה יותר מהר. אז אותו דבר זה מזכיר לי גם פה. חד משמעית. זאת אומרת שאתה לבד, אם אני לא מקבל 3 דירות, מבחינתי אני לא מתאגד איתכם במגרש. אז אתה בעצם דוחה, גם אם התוכנית אושרה, וכבר אפשר מחר להוציא היתרי בנייה ולבנות, אתה עכשיו דוחה את כולם. כן, אתה תוקע את כולם. אבל כשאתה מאוגד בהסכם שיתוף כולכם ביחד, יש בעצם חברה שמנהלת את העניין הזה, יש נציגות שמחליטה עבור כולם בעניין הזה, ואז בעצם אין גורם תוקע. נכון. אתה מתקדם קדימה, זאת אומרת, אתה כן יכול למכור למי שאתה רוצה את הקרקע, זה לא מונע ממך, אבל אתה כן בסוף נכנס למעין משהו שמסדיר אותך יחד עם השותפים שלך. כן. שזה מאוד מאוד חשוב. זה בדיוק הדבר השני שרציתי להגיד. יש את היתרון כמובן הכלכלי השמאי שדיברנו עליו, שכביכול אנחנו במצב נכנס שלנו, נקרא לזה ככה, אנחנו נהיה שווים יותר, שם דוגמה מחלקה שאין בה הסכם שיתוף, עם אותם כמות בעלים, והדבר השני כמובן זה מה שאמרת עכשיו. אני, שאני קונה קרקע, אני רוצה להגיע למצב של להוציא את הפרויקט לפועל. אני לא רוצה שיהיה את המצב הזה שמישהו יגיד, אני רוצה הקצאה כזאת, לא מתאים לי היזם הזה, לא מעניין, ברגע שהכדור יוצא מהאקדח, אנחנו, זהו, סיימנו עם זה, זה מבחינתנו שגר ושכח. עכשיו, אני לא אומר לחתום על הסכם שיתוף דרקוני וזה, כמובן שצריך להיות שם, יש גם כאלה, אנחנו רוצים להיכנס להסכם שיתוף שהוא גם נוח, שהוא מתחשב בנו, הרוכשים, אוקיי, לשים לב אם אני רוצה למכור את הקרקע, זה לא אמור להיות בעיה, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, חשוב לי בהשקעות שלי, לשים לב שאני קונה חלק יחסי בקרקע, כלומר, קניתי 100 מטר קרקע, למה? כי זוכה בהתחלת השיחה, אמרתי לך שבראשון לציון, דיברו על צפיפות של 1.6 יחידות דיור ל-100 מטר, זה כבר עלה ל-2. עכשיו, יש חברות שאומרות לך, תקשיב, אתה קונה 100 מטר בקרקע, זכות ליחידת דיור. אבל רגע, אם עכשיו אני מקבל יותר מזה, זה הולך אליהם. למה? אני שמתי את הכסף פה, קניתי 100 מטר בקרקע, על כל המשתמע מכך, אני אמור לקבל את מה שמגיע לי. אל תיתן לי תקרת זכוכית. אז גם זה משהו מאוד חשוב שאני... וואו, זה מטורף מה שאמרת עכשיו. מאוד מאוד חשוב לי שאני בא לרכוש קרקע, אל תגביל אותי בזכות, אגב, זה יכול להיות לטוב ולרע, כן? אם תקבל פחות וזה... אבל אם זה פחות, הם לא ישפו אותך להפרש. כאילו, אתה לא יודע איך הם יתייחסו לזה, כן? אבל כדי למנוע את הבעיות האלה, אני מדבר עליי, עומר שילה, שמאי שמשקיע, עזוב שנייה, שמאי, באדם שמשקיע בקרקעות, מעניין אותי לדעת שאני קונה חלק יחסי בקרקע, בשלא שמים תקרת זכוכית. זה נקודה מטורפת מה שהעלית עכשיו. אני רוצה לפשט את זה ממש, כי דיברת על זה ברמה המקצועית, אני רוצה לפשט את זה לציבור ברמה הפשוטה יותר. אתה בעצם אומר שאם לדוגמה קניתי 100 מטר בקרקע, והצפיפות התכנונית מאפשרת לי, שאותם 100 מטר ייתנו לי לדוגמה 2 זכויות לשתי קרקעות ליחידות דיור, זאת אומרת, אומרים לי לפי הצפיפות, 2 קרקעות של ממוצע נגיד 4 חדרים 100 מטרים. כן. אבל בהסכם, שוב אני חוזר למשחק מילים שהציבור לא מבין אותו לפעמים בחוזים, וגם עורכי הדין לפעמים לא ערים לדברים האלה, בטח לא מי שמומחה בתחום הזה, אתה בא ואומר שהם רושמים בחוזה, שה100 מטרים נותנים לך זכות ליחידת דיור, וזהו. זאת אומרת, אם עכשיו השקעת 100 מטרים, ובאמצעות אקט תכנוני כזה או אחר, בגין אותם 100 מטרים, התוכנית מאפשרת לך 2 יחידות דיור על כל 100 מטר, לא, הגבילו אותך עד 1, זאת אומרת שלקחו לך יחידה בחינם. לגמרי. ללא כסף. זאת אומרת, אתה גירה אותך בהתחלה יחידת דיור הזו, אבל זה שזה עלה ל2, אתה לא נהנה מאותו אקט תכנוני שקרה פה במהלך הדרך, שאתה אמור לקבל ממנו יותר. זה כמו שאני אגיד לך, תקשיב, מניה מסוימת, קנית אותה ב10 שקלים, כמה שהיא תעלה, אני מכפיל לך פי 2 את הכסף. עכשיו, היא עלתה ב100%. ה10 הפך ל20, סתם דוגמה, או 10 הפך ל50 שקלים, אתה הפכתי לך 100% על הכסף, זאת אומרת, אני אתן לך רק 20 שקלים. כל מה שמעבר אליי. ה30 שקלים הנוספים זה אליי. כן. זה נקודה סופר חשובה, הדבר הזה. מאוד, צריך לשים לב לזה. העלית מקודם גם את העניין של המושג הזה, תמ"א 70, תמ"א 70, כולם שומעים תמ"א 70. מה היית ממליץ למי שקונה קרקע חקלאית? בעניין הזה שנקרא תמ"א 70. איך תוכנית תמ"א 70 בעצם משפיעה עליי? מה היא קשורה אליי? אז כמו שאמרתי, זה game changer מבחינתנו, התמ"א 70.
יש את התוכניות של המטרו שכבר אושרו, אוקיי, של כל התחנות של המטרו, אבל הן מדברות על התחנה, אוקיי? מה קורה מסביב לתחנה, זה מה שמעניין. ופה נכנסת לתמונה תמ"א 70. התוכנית הזאת מדברת בעצם על מה קורה מסביב, אוקיי? עכשיו יש לנו תחנות של מטרו, שהם יהיו באזורים שהם מפותחים כבר. אז שהשקעת בראשון, השקעת בגלל אותו תמ"א 70? לא רק, כי תמ"א 70 עוד לא אושרה. אז היא לא אושרה. לפני 3 חודשים, ב-21 למאי 25, לפי דעתי תמ"א 70, ואתה השקעת מתי? לפני 2 ומשהו. אז הרבה לפני אישור תמ"א 70. זה היה גם סוג של ספקולציה הגיונית שלך. נכון, אבל כבר הבנתי לאן זה הולך, ולא רק זה, גם שם היה, אמרתי לך, חברה מתכננת שכבר הייתה קשורה עם עיריית ראשון לציון, אז ראיתי את ההסכם שלהם וכו', ואמרתי, אוקיי, זה מתאים לי. ומה זה היסטוריה, אתה אומר? מה זה היסטוריה? היסטוריה טובה, ברוך השם. ולגבי התמ"א 70, התמ"א 70 בעצם מדברת מה קורה מסביב לתחנות של המטרו. היא משתמשת במושג... מה זה מסביב? אנחנו מכירים את תמ"א 70, יש תחנות לדוגמה, נכון. שהן באמצע שדה תות. יפה. אז שם התמ"א 70... מה, נצא מהתחנה, יקטוף תות ויחזור לתחנה? מה קורה שם? תשתול תות, תצא מטיל זהב, אל תדאג. מה שקורה בתמ"א 70, בקרקעות החקלאיות, היא כעיקרון נותנת שם אזורים של פיתוח, אזור פיתוח. מה זה אזור פיתוח? שישונה, יש הוראות ממש בתמ"א 70, בתקנון שלה, מה הרחק? מה זה רחק בעצם? מה ההגדרה של רחק? יפה, זה רצפה חלקי קרקע. אני אישית, נתקלתי באיזה פעם ראשונה, בתפ"א 5000, אם סתם דוגמה יש לי דונם, והרחק הוא 5, אז יהיה לי פי 5 זכויות בנייה, כלומר 5,000 מטר לבנייה. על אותו דונם. על אותו דונם. מעולה. עכשיו, התמ"א 70 נותנת את ההגדרה של הרחק. הגדרה של הרחק וכמה רחק. זה משתנה, יש אזורים של 6, 7, טבעת ראשונה, ככה, טבעת שנייה, פחות, אוקיי? ויש גם את העניין של הוראה פרטנית. האם האזור יהיה ללא הגדרה פרטנית, כלומר, יש שם תכנון שאנחנו עדיין לא יודעים, כולו מגורים וכו', או שיש הערה, שזה יהיה, שם דוגמה, בטבעת הראשונה, חייב שיהיה 10% תעסוקה, טבעת שנייה 20% תעסוקה וכו'. והיא נותנת לי בעצם חזון ורחק מינימלי. שים לב למינימלי. הרחק המינימלי, זה אומר כאילו מבחינתי מה המינימום שיהיה מבחינתי. ואתה זוכר, דיברתי איתך, אני אוהב לראות את ה-worst case, כל השאר הרווחתי, לא בניתי על זה. אני מתחיל מה-worst case מבחינתי, אני רואה שמבחינתי זה מחזיק מים, אני הולך על זה. מקסימום נרוויח יותר, מבורך. זאת אומרת שתמ"א 70 מסביב לתחנות המטרו, אומרות לי, אני יכול לבנות פה, לדוגמה, מגורים, מוטה קצת תעסוקה, מסחר וכדומה. נכון. אני יכול לבנות פה וזה יקרה בעתיד. מה, זה שתמ"א 70 אושרה במאי, מחר אני מוציא היתרי בנייה וזה? לא, אז יפה. היא נותנת, כמו שאמרתי, כמו חזון כזה. מה הכוונה? מה הזכויות בנייה שבערך יהיו לי? הם רואים את זה בתור אזור שיהיה מגורים, עם זכויות בנייה כאלו וכאלו. מכוח התמ"א 70, לאחר מכן, לאחר אישורה, אני צריך להוציא תוכנית מפורטת. ודיברנו על התוכנית המפורטת שהיא כבר כוללת גם הוראות של טבלאות איחוד וחלוקה, מה כל אחד מקבל בשורה. זאת אומרת, זו עוד תוכנית שבעצם מסמנת לנו את הקרקע ומצביעה לנו, פה הולך להיות. מתי? תביא עוד נתונים. זאת אומרת, מה זה עוד נתונים? לדעת אם יש שם כבר גורם מתכנן וכדומה, אז זה מקצר לנו את הליך הזמנים. נכון. אתה משקיע גם במקומות שאין שם תמ"א 70, אין שם תחנות מטרו? אני ספציפית לא, ההשקעות שבאמת קורצות לי זה בתחום התמ"א 70, ולא רק. כי נכון, אזורים, זה יותר ודאות. נכון, אבל לא רק, יש גם אזורים של תמ"א 70, שאני לא נכנס לשם. למה? בסיסים צבאיים שנמצאים בצמוד למתחמים, כל מיני דברים כאלה שאני מבין שיכול להיות שלטווח הארוך זה סבבה, אבל שזה יהיה מסונכן עם המחיר למטר, דבר ראשון. דבר שני, התחייה הזאת, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח. אתה יודע, זה כמו ששאלו אותי על קרקע חקלאית, שכדי להפשיר אותה, צריך לפנות, התנאי הוא לפנות גם בסיס צבאי. עכשיו, אתה אומר, אוקיי, מה זה בסיס צבאי? אם זה בסיס תובלה, אתה פשוט מוביל את הדברים למקום אחר. כן. בסיס ניסויים גרעיניים. וואו. עכשיו, עוד פעם, אני לא מומחה, אני לא מדען גרעין, אבל אני מניח שלפנות בסיס כזה, התחייה תהיה הרבה יותר גבוהה. זה לא שנה-שנתיים, בטח. כן, אז פה הספקולציה היא קצת יותר גבוהה. נכון, אז מזה גם אני נזהר. מזה גם אני נזהר, חשוב לי באמת לקחת קרקעות עם ספקולציה גבוהה, ודאות גבוהה, אמרת סרגל תכנוני, שיהיה כמה שיותר קרוב לסוף שלו. עכשיו, תמ"א 70, קודם כל אנחנו יודעים, זה תוכנית מטורפת, מאוד מאוד מדוברת. נכון. אבל היא לא רק בטוב. יכול להיות גם ברע, מה זאת אומרת? מה זה תמ"א 70? היא מגדירה בעצם את קווי המטרו. M1, M2, M3. היא מגדירה לנו בעצם איפה התחנות, ואת כל המסילות שלהם. זאת אומרת שבגין תמ"א 70, הציבור כבר התחיל לקבל הודעות הפקעה. מפקיעים להם בעצם שטח, כי מאיפה זה מתחיל?
התמ"א 70 מתחילה ברעננה עד רחובות בדרום, מתחם קפלן, בדרך עוברת בכל גוש דן, זה לא עובר רק בחקלאי, זה עובר גם בשטחים מבונים. נכון. מה קורה שם? הרי אנחנו אמורים להפקיע לך שטח מתוך החצר של הבניין שלך, מתוך החצר של עצמות קרקע שלך, להפקיע לך חניות. עכשיו, אם קיבלת מכתב, אתה כבר יודע, אבל מה שאתה לא יודע, שיש לך זמן מוגבל, בעצם לערער על זה. יפה. בגלל זה פונים אלינו כביכול כשמאים, אומרים לנו, חבר'ה, יש לנו פה זמן מוגבל, בואו תגישו את ההתנגדות, יחד עם עורך הדין שלנו. אני רוצה להגיד לך, הציבור לא מודע, לפי דעתי. וזה גם לא בסדר. אני מאוד כועס על זה שהוא לא מודע. צריך לדבר על זה קצת יותר בתקשורת. צריך להציף את העניין הזה, אני אסביר לך גם למה, צריך להציף את העניין הזה, כי אני יכול להגיד לך, שהיה מקטע של M1, שהיה אפשר להתנגד אליו, אחרי הערכה עד ה3 לאוגוסט, ופנו אליי... עכשיו, השנה, זה עבר. השנה, כן, כן. מי שלא יתנגד, אין, לא יכול לקבל פיצויים של 197, ש197 למי שלא יודע, זה הפיצוי על ירידת הערך, שזה עוד לפני ההפקעה, מייעדים את זה להפקעה, זה ירידת הערך, סתם דוגמה, ממגורים, זה הופך להיות דרך, אז יש ירידת ערך שצריך לחשב אותה. אחר תבואו למכור, אנשים יגידו לכם, חבר'ה, זה לא מגורים טהור, יש לכם כבר חלק מדרך שהולך לקחת את זה. בדיוק, ואנשים לא מודעים לזה, וקיבלתי עבודה לעשות בראשון לציון. תקשיבו, הולכים להפקיע מגורים, מסחר, משרדים, בניינים שלמים, כאילו אנשים הולכים לאבד פה חלק קנייני מטורף בזכויות שלהם. אז יפה, ישר שמקבלים את ההודעה הזאת של סעיף 5 או 7, צריך ישר לפנות לשמאי מקרקעין, לראות את הלוחות זמנים, עד מתי אפשר להגיש שם את התביעה לפיצויים. once זה עבר, זה כבר אתה לא יכול לקבל את זה. קיבלתי הודעה, מה לעשות? לפנות לשמאי מקרקעין. כבר דבר ראשון. כבר לפנות לשמאי מקרקעין, שיבחן את ה... לא קיבלתי הודעה, השכן שלי קיבל הודעה, או הסובבים שלי קיבלו הודעה, מה לעשות? לפנות לשמאי מקרקעין. למה? כי יכול להיות שפספסו את התיבת דואר שלך, שאתה ספציפית לא קיבלת את ההודעה על זה, והיא הידיעה לא פותרת מעונש, אתה מבין? אתה חייב... עולה לו כסף לשאול? עולה לו כסף לשאול? יכול... לא. אני יכול להגיד לך סתם דוגמה בראשון לציון, שאלו אותי... אני בא ואומר לך, עומר, השכן שלי קיבל הודעות הפקעה, אני עוד לא קיבלתי, לא יודע למה, אני לא יודע אם אני אמור לקבל בכלל. שאלתי אותך. אתה בודק לי, עולה לי כסף? לי ספציפית מה שהיה בראשון לציון, ידעתי שכבר לוקחים להם שם חניות, על הבדיקה עצמה לא לקחתי כסף. זאת אומרת, לא עולה לי כסף לשאול, אני יכול לשאול אותך. לא. זה בסופו של דבר... אם אתה אומר לי כן, אז סוג של ניצלת אפילו. אם אני שואל אותך ואתה אומר לי, כן, אתה חלק מההפקעה, אז בעצם ניצלתי. שוב, זה תלוי, כי יש סתם דוגמה גם מקרים של הפקעות תת-קרקעיות, שם צריך באמת להיכנס למסמכים, לראות את העומק של התחנה, העומק של איפה שכביכול עובר המסלול של המטרו, אתה מבין? יש בדיקות שמצריכות באמת המון עבודה, אבל סתם דוגמה מה שהיה לי בראשון לציון, לא לקחתי על זה כסף על הבדיקה, חזרתי להם עם תשובה מה ההיתכנות הכלכלית לפיצויים, והגשנו את התביעה, ממש הגשנו את התביעה, השלישי לשמיני זה היה 9 באב, הגשנו אותה ב3 ימים לפני כן, ביום חמישי. תבין את הלוחות זמנים, לא היה לוחות זמנים, אנשים מחכים לרגע האחרון, או שלא מודעים. אני תמיד אומר, קיבלת הפקעה, כמו שאתה אומר, ישירות שמאי מקרקעין. חד משמעית. השכן שלך קיבל, תשאל שמאי, תתייעץ איתו. הוא יודע את הגושים וחלקות של ההפקעות, הוא יכול לעבור על תוואי המטרו ולראות אם אתה חלק או לא חלק. בדיוק, נכון מאוד. כמובן, כמו שאתה אומר, שאם אתה חלק, אז יש כבר את הבדיקות המעמיקות יותר, ששם הוא צריך לשלם את השכר הטרחה. אבל קודם כל, תבדוק אם אתה בפנים או לא. כמו שאתה אומר, מספיק בעיה בתיבת דואר, אכלת אותה. נכון מאוד. זה מס, קודם כל, לפנות קודם כל לשמאי, פנית כבר לעורך דין, עורך דין חייב להיעזר בשמאי גם לירידת הערך. ברור. עומר שילו, קודם כל רוצה להגיד לך באמת תודה על כל האור והמידע ששפכת פה, היה לי לעונג, היה לי באמת כיף, עולם הקרקעיות החקלאיות הוא עולם באמת מרתק, מטורף, סוד קטן גם אני מושקע שם, באמת יחד עם עוד שמאים אחרים וטובים שמבינים בתחום, באמת כיף גם להשקיע איתך ביחד בדברים האלה, כיף להיעזר בך ולראות את כל החייל שאתה עושה בתחום הזה, גם בטח שהרצית והנחית את הכנס של תמ"א 70 של לשכת שמאי המקרקעין בישראל. לכבוד גדול לי. היה מדהים באמת, כן. גם כאחד שצופה מהקהל, וגם כאחד שהוא כבר חבר שלך עוד מימי הלימודים והאוניברסיטה, אז באמת כיף גדול, ידע הוא כוח, תודה רבה לך, תודה שהגעת. תודה רבה על ההזמנה. נתראה בפרק הבא של מבינים נדל"ן מהשטח. תודה רבה.